אולי תספרי שאת עברת, תספרי מיד, תציגי את עצמך. אני ביתו של צבי בן יעקב ומיכל, ואני רוצה להקריא את המכתב האחרון שלו ששלח מהכלא, והגיע אחרי הרבה זמן לאמי שהוא כבר לא היה בין החיים, וזהו. מיכל יקרה, בשעת הכתיבה גורלי עוד לוטה בערפל. אם לא יגלו אצלי את יהדותי, יהיה הכל בסדר. אזי אבוא לאיזה מחנה ריכוז, ולאחר זמן לא ארוך אחזור אליכם הביתה. אך אם לא כן יהיה הדבר, אז גם גורלי חתום. אין אני ירא מפני המוות, כי עשיתי את החשבון איתו לפני זמן ארוך, עוד בטרם יצאתי לתפקיד. אם מותר עליי למות, בשקט אלך למות. כי אין אני אלא אח לאלפים האלה אשר קדמוני. אני יודע שלא קל יהיה לך הדבר, אך הזמן הוא רופא טוב, רופא טוב. מיכל, אין אני יודע אם יש לנו בין... אני גם תקריא את המשפט ההוא, לא משנה, אני חותכת בעריכה, אני לא צריכה עכשיו להפסיק. את המשפט... אני יודע? כן. אני יודע שלא קל יהיה לך הדבר, אך הזמן הוא רופא טוב. כתוב פה פעמיים. מיכל, אין אני יודע אם יש לנו בן או בת, על כל פנים אני יודע שהוא נתון בידיים טובות ונאמנות, ורצוני שלא תתאבלי זמן רב. ועוד רצון אחד לי, אנא, אל יעשו ממני גיבור לאומי, כי לא גבורה הייתה זאת מה שעשיתי. כאן רק ראיתי עד כמה חלשים אנחנו מכדי להיקרא גיבורים. לא גבורה הייתה זאת. כל אחד היה הולך אילו הוטל עליו, וגם אני הלכתי לפי צו השעה. גם רפי וחביבה שותפים לדעתי זאת, ולרצוני זה. בזאת אני רוצה להיפרד מכם כחברכם, כבעלך וכאבא לילדנו הבלתי נודע לי. תמונתך תלווה אותי עד לנשימתי האחרונה. בקשת שלום לבבית לכל החברים והקרובים. אני תקווה שתהיו קיבוץ ימי, קיבוץ דייגים גדול וגדל, ובזאת אני נפרד גם עם הולדתי היקרה לי, שאליה אני קשור בכל הנימים, חברך ואבי ילדך, צבי. זה היה בדצמבר 44. בתקופה האחרונה שלה בכלא, קצת לא יודעים בדיוק, אין תאריך. איך נדעו שהוא יהודי? גילו שהוא יהודי? איכשהו בסוף, אני לא יודעת, מישהו הלשין עליו, או אני לא יודעת. זה ממש כמעט ברגע האחרון גם לא יודעים בדיוק את מה קרה איתו אחר כך. יש סברה שלקחו אותו למנטהאוזן, למחנה ריכוז, וגם שמעתי גרסה שכנראה הפציצו את הרכבת שהובילו אותם, וככה נהרגו כולם שם, אבל אין שום עקבות ושום דבר, שום מידע. חוץ מהמכתב הזה. כן. ואימא שלך, לא משנה לי, מה שאני אומרת... אימא שלי, היא הייתה דמות פה גם בקיבוץ, הייתה אחות מיתולוגית של הקיבוץ, אחות... והיא הייתה ככה די גיבורה, היא הייתה מאוד עצובה כזו, באופי שלה. זהו, אחרי שצביקה אחי נפל. זה גמר אותה לגמרי. זהו, הייתה בת 70 וקצת שהיא נפטרה. היא נפטרה מסרטן אמנה, ואפשר להגיד שכמה שהיא הייתה אחות היא ישנה בלי סוף. גם אז היה פחות מודעים, אבל בכל זאת... שניים, היא ובעלה אשתו, זה היה כמו בית חורש של לעשן אצלם בבית, ונפטרה מסרטן הריאות. את לא משנת? אני עישנתי קצת, התחלתי בגיל ככה לפני צבא, עישנתי 3, 4 מקסימום, לא הייתי ככה, וכשהחלטתי, בשלב מסוים החלטתי שאני מפסיקה והפסקתי, לא הייתה לי שום בעיה, כי
זה לא משהו שהתמכרתי אליו ככה. זאת אומרת, אחיו, אני מבינה. תספרי לי, היא התחתנה עוד פעם? היא התחתנה, כן, שאני הייתי בת 8, משהו כזה, 8.5. אתה רוצה את הרבה רם, למרות ששמתי רם כולי. היא התחתנה פעם שנייה עם שלמה גולדשטיין, שהוא הביא איתו את הבן שלו, שמחה. הוא בא מקיבוץ גשר, והם התחתנו שנה 52. 52. את היית בת 8, זאת אומרת 8 שנים היא הייתה... כן. עד שהתחתנה עוד פעם. וצביקה נולד ב-53. נקרא על שמו. נקרא על שם אבא, וזהו, הוא התגייס לשייטת 13, והיה כמה חודשים לפני השחרור. הייתה תאונת צלילה, משהו, ניסו איזה כלי חדש, איזה צוללת ננסית כזו, משהו. משהו עבד בקשר איתו ולא ידעו בדיוק, לא הצליחו להציל אותו בזמן. איזה מדינה אנחנו חיים, איזה גורל יהודי. גם אני הייתי אז בהיריון שלישי,